זה רש"י מפורש, ייבנה בידי שמיים. אם בשנאת חינם נחרב, ובאהבת חינם ייבנה, איך בידי שמיים? אשר, תסתכל על הקהילה שלנו, אחי. כל אחד הגיע לכאן ממקום אחר, והביא איתו משהו אחר ומיוחד. ונוצרה פה קהילה מהממת. כמובן, הכל בסייעתא דשמיא, כן? קח לדוגמה את שי. אם תשאל אותו, הוא יספר לך איך... ישר שהקהילה הגיעה לכאן, נרקם פה משהו חדש. כוחות חיים וחסד צומחים בקהילה. זה פשוט מדהים. שאל את מולי, הוא ישר יספר לך... כל שבת, למרות חוסר הנוחות, באנו להתפלל. החיבוק והחיבור שיש לנו ביחד בכל המניינים זה משהו נדיר. יש פה קהילה כל כך מגוונת, זה כזה מהמם. ויש ממש מקום לכולם. ברוך השם, כמה מפעלי חסד יש בקהילה שלנו, לנזקקים, חיילים במילואים, מערך שלם יש עבור נשים בהיריון לפני ואחרי לידה. כשאנחנו דואגות לילדות, אנחנו מחזקות את הכוח של הקהילה, את הכוח של כל אחד ואחד מהבתים פה, יוצרים תחושת שייכות. הקירות האלה נבנו בסייעתא דשמיא, בהחלט. אבל לא פחות, אחי, הם נבנו בזכות הלבבות והמעשים של הקהילה המיוחדת הזאת. בדיוק כמו בית המקדש. הוא ייבנה על ידי המעשים הטובים שלנו. ופה אנחנו בונים מקדש מעט. לא לשווא אחיך עזבת לבניין חדש. בקהילה כמו שלנו אנחנו יכולים להתבלבל ולחשוב שלא חסר לנו כלום. אבל האמת היא שחסר לנו בית. בית ראוי לתפילות שלנו. לא להרגיש עוד כאורחים. בית, לקידושים, לשמחות. בית מלא בערכים, עליהם מושתתת הקהילה הזו. שלום ורעות. כאן בנווה פרדסים ממשיכים בבניית מקדש מעט, שנבנה באהבת חינם. אנחנו קוראים לכל איש אשר ידבנו ליבו להיות שותף ולתרום, לעזור, להשלים את הבניין. צריכים אתכם איתנו. אז בואו נסכם, הכל התחיל בידי שמיים, אבל יושלם בידיים של כולנו. בדיוק. אגב, שמרנו מקום גם בשבילכם. הצטרפו אלינו.